השנה הייתה שנה מאוד מיוחדת כמו תמיד, כל שנה עם המיוחדות שלה. הייתה איכות טובה השנה. האיכות הייתה טובה. לא סבלנו מפיצוצים, לא מווירוסים, לא מכמחונית, ממחלות אלים. בגדול, האיכות הייתה מאוד טובה השנה. מבחינת יבול, אנחנו עוד לא יודעים, נחכה עד הסוף. גל בינוני בנובמבר-דצמבר, סוג של הפסקה בינואר, והמשכיות מאוד מאוד איטית לכיוון פברואר, שכנראה שבמרץ, ואפילו לכיוון אפריל, עוד יהיה כתיפים די מסיביים. מדברים על סתיו מאוד מאוד חם באופן יחסי, וחורף יחסית מתון עם מעט מאוד גשמים, ובסך הכל מה שקרה זה הזיז את כל היבול לקראת סוף העונה, מה שאנחנו רואים היום בעצם את הרבה מאוד פרי עדיין על הצמח בחלק העליון. הכי אפיינת העונה זה עונה מאוד רגועה, בלי פיקים של לחץ בעבודה, הבשלה איטית לאורך כל העונה, מחירים יחסית טובים. אצלנו במשק המאפיין העיקרי היה פרי גדול, באופן חריג בכל הזנים של כל החברות. כל עונה היא לא, לא, לא דומה לעונה אחרת. השנה לחץ קצת לא היה, אפשרת הפרי הייתה מאוחרת. הכל היה באיזי. כל הזנים התנהגו אחרת השנה הזאת, בגלל המזג אוויר. מבחינתנו המזג אוויר היה מאוד נוח, כי הוא לא היה חם מדי, הוא גם לא היה קר מדי. עונה, אפשר להגיד, עונה טובה עם רמות מחירים מאוד, מאוד יפות. איזה זן? איזה זן אני מביא הביתה? את ה-158, הוא הכי טעים. את האמת זה לפי מה שכתבנו באותו זמן, אבל רק כתום. בדרך כלל פרי צהוב וכתום, אוהבים יותר אצלנו בבית הפרי הצהוב והכתום, פחות אדום. אדום משמש אצלנו יותר לתלייה ולמילוי. אני אגיד לך את האמת, אני לא מביא הביתה. יש פה 1,000 טון ביום והביתה אני לא מביא. אני בכלל לא מביא. אני מעדיף להביא את ה-158, אני בצהוב מעדיף להביא את הטיר, הוא זן שיפה לעין וטעים לחך. בסלט תמיד יהיו צהובים ואדומים, כל הצבעים. סובק זה הזן שלי. מה אני מביא הביתה? לאכול בבית. רק כסף. גודזילה, אני חושב שזה השנה לא גידלתי אותו כי היה לי גדול מדי. היה לנו 10 דונם לפני שנה מוקדם. אני חושב שהיה יוצא מהכלל, היבולים היו גבוהים, הזן איכותי בצורה בלתי רגילה, גם מבחינת המופע שלו וגם מבחינת זה שהוא הגיע לארצות הברית אחרי חודש, בלי שום בעיה. מי שמחפש נישות של פרי גדול כזה, אז אני חושב שזה זן מצוין. הוא יפה והיבולים שלו הם יוצא דופן.